עוד מעט ולנטיין, וכולם באטרף של מתנות. האופים אופים, החייטים תופרים, ואנחנו הסבונאים עושים סבונים. וכמובן, סבונים וורדים, כי ורד זה סימן של אהבה. אז בואו היום נכין סבון ולנטיין רוז. אני סווטה מסווטה טרו סופ. בואו נכין סבון. כמו לפני כל הכנת הסבון, אני שמה אמצעי הגנה, אני שמה כפפות ומשקפי הגנה, עובדת באזור מאוברר. את השמנים הקשים אני שמה במיקרו. עד שהם נמסים, אני מודדת סודה קאוסטית. המתכון נמצא בתא המידה, כן, לסבון. אני משתמשת לפאזה מימית היום בחליטת יסמין, בתוספת של סוכר ומלח. כמו שאני אוהבת, אתם יודעים, להשתמש בפאזה קפואה, בפאזה מימית. זה מאפשר לקצר את הזמן של המתנה של התקררות של הפאזה. במספר פעמים אני מוסיפה את הסודה קאוסטית לחליטה קפואה, ומערבבת עד שחליטה נמסה לגמרי. ומעניין שזה קורה די מהר. הסוכר שבתוך החליטה גורם לכך שחליטה נמסה מאוד מהר. אני בודקת שהכל נמס ושמה את הנוזל בצד. עכשיו השמנים הקשים שלי נמסו, אני בודקת שאין חתיכות ושוקלת שמנים נוזליים. הם בטמפרטורת החדר ומקררים את השמנים. שמן זית, שמן שקדים ושמן קיק. את הכמויות תבדקו בתא המידה. עכשיו אני מוסיפה את התוספות שאני אוהבת להוסיף. חמר לבן שימצק את הסבון, חלב קוקוס באבקה שייתן קרמיות והזנה ונעימות לסבון, ומעט קורנפלור לתחושה נעימה על האור בזמן השימוש. מערבבת עם הבלנדר במהירות גבוהה שלא יהיה גושים, שהכל יהיה אחיד. לריח של הסבון אני אשתמש בתערובת של Red Winter Rose של מפל סטריט קומפני, כי אני רוצה לעשות סבון ורדים. ריח מאוד נעים, הוא פשוט מדהים. וישלב אותו עם שמנים אתריים של גרניום ופלמרוזה. זה מאוד מקובל, דרך אגב, לשלב שמנים אתריים ותמציות ריח. ריח ממש טוב. וחלק שני של הסבון אני רוצה לעשות בריח אחר, גוג'י טרוקו אורנג'. מריח גם כן מתקתק ופרש. אני רוצה שיהיה לי שני סוגים של סבונים היום. השמנים שלי הגיעו ל-38 מעלות, חליטה שלי עם סודה קאוסטית 48 מעלות, ואני שופכת את החליטה לתוך השמנים. מתחילה לערבב עם הבלנדר ומגיעה לאמולסיה יציבה. מחלקת את הסבון לשתיים, כי אני הולכת לעשות שני סוגים של סבונים, ואת חצי מחלקת לעוד חצי וחצי. באחד אני מוסיפה חמר ורוד, ובשני טיטניום דיאוקסיד. אני רוצה שהסבון שלי יהיה ורוד ולבן, כן, שילוב של הצבעים. עכשיו, החמרים לא כל כך נמסים טוב, ואני לא רוצה להוסיף יותר מדי מים למתכון, ולכן אני מערבבת עם הבלנדר. עכשיו אני מוסיפה את התמצית ריח, מחלקת חצי וחצי, זה התמצית ריח של הוורד, התמצית הראשונה, ומערבבת ידנית, כי אני יודעת שיכול להיות, הנה תראו, שזה מזרז את התריס. אני מצטערת להגיד, כן, כל הפרחים, אפילו שמן אתרי גרניום, מזרזים תריס ברמה מפחידה, ופה אפשר לראות שהסבון מתמצק ממש מול הפנים. בתבניות אישיות כאלה אני אוהבת לשים נגיד 2/3, 4/5 כזה של תבנית, לנער אותה ואז למלא אותה עד הסוף. אז בניעור כל התבנית מתמלאת בצורה אחידה, וככה לא נוצרים שם בועות אוויר והכל אחיד ויפה. תראו איזה טרייס מטורף. וואי. איך הסתבכתי. אבל אני לא מוותרת, ואני מעבירה את הסבון לתוך התבניות, והנה העברתי את כל הסבון, אני מנערת ואני קצת דוחסת את סבון פנימה, בשביל שהוא יתפזר שם כמה שיותר טוב. הנה הורדים שאיתם אני אקשט את הסבון. האמת, הורדים האלה אני טעיתי בגודל שלהם.
הם היו צריכים להיות עד 2.5 סנטימטר. וקיבלתי אותם, והם ממש גדולים, הם כמעט 4 סנטימטר. ואמרתי שאני אנצל אותם לתבניות אישיות כאלה, ואני אקשט איתם את הסבון, הם מהממים, הם נראים ממש טוב, הם לא מפלסטיק, הם מאיזשהו סוג של בד, ונראים מאוד מאוד טבעיים, כאילו ממש. אז אני ממקמת את הורדים במרכז של הסבון. כמו שאתם מבינים, החלק העליון של הסבון למעשה יהיה החלק התחתון שלו. אני לוקחת מלח הימלאיה גס, ומפזרת מסביב לורדים, בשביל לתת כזה נגיעה כזאת של הנצנוץ. אני מוסיפה גם גליטרים טבעיים מצלולוז, הם מתכלים, הם לא מפלסטיק. לינק לחומרי גלם יהיה לכם גם בתא המידע. וככה עם הספרי של מיקה כסופה, אני עוברת על הסבון. וזה החצי השני של סבון שחילקתי מקודם. עברו בערך 45 דקות מאז החילוק ומזיגה, וסבון בטרייס די מתקדם. אני צובעת חלק אחד עם חמר צרפתי ירוק, ושני עם טיטניום דיאוקסיד, ולא משתמשת בבלנדר כבר, מוסיפה תמצית ריח, מערבבת ידנית, והיא מתנהגת מאוד יפה, היא לא מזרזת טרייס. ועכשיו אני מפזרת, כן, לא מוזגת את הסבון לתבניות. כמובן שפעם הבאה, מה שיקרה, אני פשוט אכין סבון באותו צבע, כי התעכבתי מאוד עם הקישוט, עם הורדים, עם המלח הימלאיה ועם כל הדברים האלה בסבון הראשון, וזה גרם לסבון די להתמצק, הסבון ששמתי אותו בצד. ועכשיו אני לוקחת את הורדים, וגם כאן אני מקשטת איתם את הסבונים. האמת, זה נראה ממש טוב, והתמצית ריח מריחה פשוט נפלא. גם פה, כן, מלח הימלאיה גס, הקריסטלים שלו מאוד יפים ומוסיפים עניין, וגליטרים גם כאן, גם על הורדים, גם מסביב לסבון, וספרי מיקה. ככה נראים הסבונים מהצד. אני עובדת בתבניות אישיות באחוזים יותר נמוכים של המים, בשביל שאפשר לחלוץ אותם יותר מהר, ומכניסה אותם לתנור מחומם, כבוי, וככה אפשר לחלוץ אותם מהר יותר. הנה, כעבור 24 שעות בערך, תראו איזה יופי של סבונים. החילוץ של הסבונים מתבניות אישיות זה גם סוג של אומנות. אז מה שאני עושה, אני מושכת את התבנית לצדדים, ומשחררת את הוואקום שנוצר, ואז אני מוצאה את הסבון, אז הוא יוצא נורא בקלות. הנה תראו איזה מאמי, איזה מותק, הוורד, והנה זה החלק התחתון שהוא למעשה אמור להיות העליון, כן, של הסבון. הנה עכשיו בזום, תסתכלו, אני מושכת את התבנית, אם צריך אני טיפה כאילו עוזרת עם הציפורון אפילו, הנה, הופ, וככה זה יוצא. אני לא אוהבת להכניס את התבניות האישיות לתוך המקפיא בשביל להוציא את הסבונים. אני מעדיפה לעבוד עם אחוז מים נמוך יותר ולהכניס את הסבונים לתנור מחומם על מנת לזרז את ההתמצקות שלהם. הנה זה הסבון הירוק. וואי, איזה ריח טוב, חבר'ה. ממש הם נראים כל כך טוב, הם נראים כמו ממש מאפים כאלה. ואני חושב שהם ישמחו כל אדם שיקבל. הנה, תראו איזה חמודים. אני ממש מרוצה מאיך שהם יצאו. על הדרך אני גם כן בודקת אם הם שלמים, ואין מקומות שחסרים, ואם יש איזה חתיכות של סבון מיותרות מלמעלה, אז אני מורידה אותם עם היד. הנה עכשיו תסתכלו, אני בודקת אחד-אחד, שלא חסרים שם, חסר סבון, ופה בסבון הזה אני מגלה שיש חללים, כן, אתם רואים? שהסבון לא הגיע עד הסוף, הוא כנראה היה מוצק מדי כששמתי אותו בתבנית, אז כשניקיתי את הכלים, שמתי בתבנית קטנה את העודפים של הסבון, אני לוקחת את החלק הקטנצ'יק הזה, מועכת אותו, וכמו עם שפכטל, אני סוגרת את הנקודות האלה, את השקעים האלה, כן, הריקים. כך אני ממלאה את הסבון, זה סבון באותו ריח, זה אותו סבון, פשוט משום שהוא היה מחוץ לתנור, והוא היה פשוט על השולחן ככה, על שולחן העבודה, הוא לא התמצק בכלל, הוא ממש ממש רך. אז אם אתם תראו, הנה, הוא נראה לגמרי שלם עכשיו סבון, ולא רואים שחסרים שם מחלקים או משהו. הנה עוד אחד ירוק,
והנה עוד אחד ירוק, והם נראים ממש ממש טוב, כמו קינוחים. עכשיו מה שאני הולכת לעשות זה להוציא את הסבונים, לבדוק אם לא חסרות שם חתיכות, ואם אני סיימתי עם המילוי של החללים, כן, אני שמה את החתיכות של הסבון לתוך שקיות ניילון, נצמד, ואני אשמור את זה. זה למעשה בצק סבון. אני אוכל לעשות איתו מה שאני רוצה אחר כך, או לעשות איתו צורות, לשים בתוך הסבונים, או להשתמש בשטה חמה, או בקונפטי סופ. תראו איזה מתוקים, הם ממש ממש יפים, ואני מאוד מרוצה איך שהסבונים יצאו. תראו איזה מקסימים הם. הנה זה הסבון הירוק, וזה ככה הם ביחד נראים. תנו לייק אם אהבתם את הסרטון, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.